שלום לכל המתוקים שלי, מה שלומכם? אני מקווה שהיום אתם בסדר. חלק מכם דיברו איתי בטלפון, בווידאו, וזה היה לי ממש כיף לראות אתכם, ולראות שאתם עושים כל מיני עבודות ויצירות, ואתם מעבירים את הזמן בבריכה, בכל מיני בגדי ים מעניינים. היה לי ממש כיף לראות את זה, וזה חימם לי את הלב. אני מקווה שאתם מצליחים קצת לשמוח, וקצת אולי לעשות התעמלות, וקצת לנוע במרחב. לא לשכוח לשתות מים, אתם יודעים מה אני חושבת על מים. ואני שוב נסעתי לגן, ותראו מה הבאתי. טוק טוק על הקופסה, מי ישן שם בתוכה, נעיר אותו בלחישה וניתן לו נשיקה. אז אני פותחת. אוי, קירה קטנה. אוי, הנה הוא יצא, הנה הוא כבר בחוץ. כדור? אולי זה כדור? כדור נחמד מיד ליד. לא, זה לא כדור. זה חבר. צק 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 קריצה, עין מציצה, קיפוד קטן נחמד יצא, נתן לי נשיקה. אז הנה פודי שלנו. בוקר טוב לך פודי. אפילו שכבר צהריים מאוחר מאוד. אתם זוכרים שכשאתם ערים פודי ישן? זוכרים שהוא פעיל לילה? אז אני הערתי אותו כי אני רוצה מאוד שהוא יגיד לכם שלום. אז שלום לכולם, ומה שלומכם? ואני מקווה שאתם מוצאים לעצמכם מה לעשות בבית, במעמד, במקלט, בכל המקומות האלה. אני יודע שכשיש אזעקה, אני פשוט הופך להיות כדור, הופ, ומחכה שיחזור השקט. ואז אני מוציא יד, ועוד יד, ורגל, ועוד רגל, ואת האף שלי. ואני מרחרח, ואני מבין שהכל בסדר. אז הנה פודי. פודי, אתה יודע שהבאתי סיפור לילדים? אבל זה סיפור שהם צריכים לשמוע לפני השינה, בתקווה שהם ירדמו כמו שצריך ובזמן. אז אנחנו כבר נוציא את הסיפור. אני רוצה לספר לכם שכמובן אני מאוד מתגעגעת, ואני כבר מבחינתי מוכנה לחזור ביום ראשון לגן, ואני אחכה לכם. אני מקווה שזה באמת מה שיקרה. אז בינתיים אנחנו נלטף, כל אחד יכול ללטף בבית את הבובה שהוא אוהב, או את הבובות שהוא אוהב, את הכלבלבים, את החתולים שלכם, לתת הרבה אהבה ולקבל הרבה אהבה, כי זה דבר חשוב. אז פודי עכשיו יחכה על הקופסה שלו, הוא יכול בינתיים לתפוס תנומה ולנוח. ואני הבאתי את הספר הזה, לילה טוב, נמר קטן. יש פה נמר קטן, שאמא שלו רוצה להשכיב אותו לישון. הוא לא כל כך משתף פעולה, הוא קצת בעייתי, הוא לא כל כך רוצה להירדם. אתם מכירים את זה? שאז מבקשים עוד סיפור ועוד סיפור ועוד סיפור. אז הנה, יש פה גם נמר כזה. לספר קוראים לילה טוב, נמר קטן. כתבה אותו קייט בנקס, אייר את האיורים גאורג הלנסלבן. אלה לא שמות ישראלים, זאת אומרת שזה ספר מתורגם. בכריכה הקדמית אתם רואים פה נמר קטן, שנמצא במקום עם מים, אנחנו רואים. בכריכה האחורית אנחנו רואים שיש תקציר. רואים את הגב ואת הטוסיק של הנמרי. ופה למטה, נכון, ברקוד. אז אני מתחילה. תראו איזו כריכה פנימית, מנומרת. לילה טוב, נמר קטן. הנמר הקטן שכב על הגב בעשב הגבוה. עצום את העיניים, נמר קטן, אמרה אמא שלו, ולך לישון. אבל הנמר הקטן לא רוצה לישון. אם אני אעצום את העיניים, הוא אמר, אני לא אוכל לראות יותר את השמיים. אתה כן תוכל, אמרה אמא שלו,
וטפחה עליו בעדינות, נתנה לו כזה ליטוף. אתה תוכל אפילו לרחף בין העננים, וכשירד הלילה, הירח יושיב אותך על הברכיים שלו. אוי, תראו איזה דמויות יפות יש בעננים. כל מיני צורות, ואיפה הנמר שלנו? נח על הירח. הנמר הקטן התהפך על הבטן והקשיב לעלים שרשרשו מעל לראשו. אם אני אעצום את העיניים, אני לא אוכל יותר לראות את העץ, הוא אמר. אבל אתה כן תוכל, אומרת אמא. אתה תוכל לראות הרבה עצים ולשחק בהם במחבואים, עד שהלילה ימצא אותך ויביא אותך הביתה. אז הנה כאן רואים את הנמר הקטן בין כל העצים. מי מצליח לראות את הנמר הקטן? הנה הוא. אבל אני לא אוכל לראות את הציפור עם הנוצות הכחולות, אמר הנמר הקטן. אז אמא אמרה, אם אתה תעצום את העיניים, אתה תוכל לראות כל מיני ציפורים, עם נוצות בכל מיני צבעים. ככה אמרה אמא שלו. ואולי אפילו תוכל לעוף. מה, נמרים יכולים לעוף? בסיפורים הכל יכול לקרות. הנמר הקטן מתח את הכפות שלו קדימה. אבל מה יהיה אם אני אפול? הוא שאל. אני אהיה שם, אמרה אמא, ואני אתפוס אותך. ככה אמרה אמא שלו. רואים אותה למטה? הנה היא כאן. ומה אם אני אלך לאיבוד? שאל הנמר הקטן. אני תמיד אמצא אותך, אמרה אמא שלו. אז עצום, נמר קטן, את העיניים. עצום את העיניים. הנמר הקטן עצם את העיניים. היא הכל חשוך כאן ושחור, הוא אמר. שחור כמו הפסים שלך, אמרה אמא שלו. אני פוחד, אמר הנמר הקטן. תראו מה אמא עושה. אל תפחד, אמרה אמא שלו. חושך הוא פשוט הצד השני של האור, והוא מגיע לפני החלומות. אני אוכל לחלום על הערים הגבוהים ששם גר הגשם? שאל הנמר הקטן. מה אתם חושבים? האם הוא יוכל לחלום על זה? כן, אמרה אמא שלו. ואולי תחלום בכלל על המדבר, שאין בו גשם בכלל. או אולי אתה יכול גם לחלום על הים ועל שוכני הים. הים הוא גדול ממש כמו השמיים הכחולים. וכשאני אפקח את העיניים, החלומות ייעלמו? שאל הנמר הקטן. מה אתם אומרים? תראו כאן בחלום שלו, עם מי הוא מבלה. כן, אמרה אמא שלו, כן, ונשכבה קרוב קרוב אליו. אבל אני אהיה כאן, נמר קטן. אז עצום את העיניים, נמר קטן שלי. ככה אמרה אמא. וזה סוף הסיפור. כנראה שהנמר הקטן שלנו נרדם, סוף סוף, אחרי שהוא הבין שהוא יכול לחלום על כל מה שהוא רוצה. הוא יכול לחלום על השמיים הכחולים, הוא יכול לחלום על הים ועל שוכני הים, הוא יכול ללכת לטייל במדבר בחלום שלו ולפגוש כל מיני חיות אחרות. הוא יכול גם לעוף בשמיים יחד עם כל הציפורים, והוא יכול תמיד תמיד לחזור לזרועותיה של אמא שמלטפת אותו ומחבקת אותו ושומרת עליו תמיד תמיד תמיד. ככה גם אתם, ילדים שלי אהובים, תמיד תמיד שומרים עליכם ואוהבים אתכם, ואתם חשובים,
ורק שלא תשכחו את זה, ושלא תשכחו את החלומות ואת עולם הדמיון שאנחנו כל כך אוהבים. אני שולחת לכם מלא נשיקות ואהבה, ואני מקווה שניפגש ממש ממש בקרוב. ואתם יכולים להמשיך להתקשר אליי ולעשות לי שמח, ואני גם רוצה לעשות לכם שמח. ואתם יכולים להעלות תמונות בקבוצה שלנו ולספר לנו מה אתם עושים ואיזה יצירות אתם מייצרים. אני אשמח לראות וכולנו נשמח לראות. אוהבת אתכם המון. נתראה בקרוב.